מנחם סלצר זה מהקהילה שיר החדשה לארץ ישראל. הנאה גדולה להיות פה הערב איתכם בצרפת, פריז. First time here. Thank you. Our next song, Shir Abba Shelanu, זה בקשה מכל אבא ואמא, כל אבא ואמא, every mother and father רוצה ובקש שהילד שלו יגדל לאוהב את הקדוש ברוך הוא. זה גדול בתורה, תהיו השמיים. וזקני. אני רואה שאתם מכירים את זה. שיהיה איתנו ביחד. שלמה ליפמן. Doug and Mandarin.